אז ביקשו שם שנתחיל שתי הלכות, נעשה אותם זריז, כדי שיהיה שתיים, ואז אתה תזכיר לנו, כבוד הרב, להמשיך את זה. למה? כי מרוב ה... לפעמים מגיעים פה כל מיני, כל מיני חבר'ה תוססים, אנחנו שוכחים שצריכים להתחיל שתי הלכות. נאמר בתורה, וקשרת לאות על ידיך, והיו לו תותפות בעיניך, ולכן מצווה מהתורה להניח בכל יום תפילים של יד ושל ראש. ואמרו במדרש, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, רצוננו לקיים את כל התורה כולה, אבל אין אנו יכולים. עד כדי כך, רוצים לקיים את כל התורה כולה, לא יכולים, מה נעשה? הרב זוהר, הקוסטה שמכינים בלי סוכר. לא חייב סוכר, לא. לא חייב. מה? בגלל הגרון, אז אנחנו זה... מה? אם יש דבש, אבל זה כבר יותר מדי בקשות. אז מה עושים? לא יכולים לקיים את כל התורה כולה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תניחו תפילין, ואני מעלה עליכם כאילו קיימתם כל התורה כולה, דכתיב למען תהיה תורת השם בפיך. לא שומע, מה זה? אתה מניח תפילין שבועות. וכתב הסמג, ספר מצוות גדול, מצווה ג' מ613 מצוות שנצטוו ישראל, אין לך שום מצווה שתהיה אות ועדות, כי אם שלושה מצוות, והם מילה, שבת ותפילין. כן? מה? אלה האותות. מילה, שבת ותפילין. שנכתבו בשלושתן אות, והם עדות לישראל שהם עבדים לקדוש ברוך הוא, ועל פי שניים עדים יקום דבר, על פי שניים עדים יקום דבר, ביום חול, איזה עדים יש לך? אין לך שבת. תפילין? מילה בתפילין. וכל אחד מישראל אינו יהודי שלם, אלא אם כן יש לו שני עדים שהוא יהודי, ילקח בשבת ביום טוב שנקראו אות, פטורים מלהניח תפילין. בשבת אתה לא מניח תפילין, תמיד אתה נשאר עם שני עדים. ביום חול אתה נמצא עם המילה ועם התפילין. ביום שבת שאין לך תפילין, אז ירד אחד. אז יש לנו שניים. מי הם? מילה ושבת. תמיד להישאר עם שני עדים. על כל אחד להזדר במצווה זו שכל המניחה מקיים 8 עשין בכל יום. אתה מניח תפילין, 8 מצוות עשה בכל יום. ואמר רבה, כל מיני תפילין מתעטה בציצית וקורא קריאת שמע, מתפלל, מובטח לו שמן העולם הבא. וכל מי שאינו מניח תפילין הוא בכלל פושעי ישראל בגופן, שנדונים בדורי דורות בגיהנום, ועובר על 8 עשין בכל יום, ואומרים אם עשה תשובה, אינו בכלל פושעי ישראל בגופן. ויש אומרים, למה שאמרו דאבי קרקפתא דלא מניח תפילין, היינו אפילו שאינו מניח כדין בגמרא, שהוא במקום שמוחש לתינוק רופס. תפילין מונה שלו במקומו מלאכו מנחים בכיסן, ויש אומרים דורן נחשב בכלל פושעי ישראל בגופן, שנדון הדור בגינו, אבל אלא דווקא אם המצווה מזוויע עליו. כן, יש פה מחלוקת לגבי אם אתה לא שמת את התפילין במקום, האם זה נקרא פושעי ישראל בגופן או לא. אומר לו, יש אומרים שאם אתה באמת הנחת תפילין, רק לא שמת במקום הנכון, לא נקרא פושעי ישראל בגופו. או שאינו מניחן מתוך רשע, שחושב בליבו שאין לחוש למצווה וזהו, וזה בליבו. אבל אם מרמל הניחה משום בבעיד בעין הגוף נקי ומתוך עצלות, לא אמרו בו דעה וחלט פושע ישראל בגופן, אף שיש בידו עוון. יש אומרים שכל זה דווקא ויש לו תפילין ואינו מניחן, או שלא הניח מעולם תפילין. אבל אם אין לו תפילין כלל, הוא שהניח פעם אחת בחייו, לא עבר בחלט פושע ישראל. ויש חולקים ואומרים שאפילו הוא הניח רק פעם אחת בחייו ונקרא כרכבת אינו מניח תפילין. וכל מי שאינו מניחן פני מפני שאינו רוצה להתבטא ולחתום, אבי גם כן נכלל פושעי ישראל. אם הוא לא מניח תפילין בגלל שהוא צריך ללכת לעבודה או משהו כזה, הוא צריך ללכת לעבודה, הוא לא יכול. זה נקרא פושעי ישראל. פושעי ישראל. זה שתי הלכות. תזכיר לנו את העניין. איפה הגמרות? את
תביא את הגמרא. אנחנו עכשיו נמשיך את הגמרא שלנו. אנחנו עדיין בסנהדרין. תקוף ג' קוף ג' עמוד א' למטה. למדנו כאן שארבעה כיתות, שמונה שורות מלמטה, ארבע כיתות אין מקבלות פני שכינה. יש ארבע כיתות שלא מקבלות פני שכינה. יושב ישוע קט ליצים, קט שקרנים, קט חניפים, קט מספרי לשון הרע. המתחנפים, הליצים, מספרי לשון הרע והשקרנים לא נכנסים, לא מקבלים פני שכינה, אין להם קשר עם הקדוש ברוך הוא. קט ליצים דכתיב משך ידו את לוציצים. הקדוש ברוך הוא משך את היד שלו מאותם אלה שמתלוצצים. קט שקרנים דכתיב דובר שקרים לא יקון נגד עיניי. קט חניפים דכתיב כלא לפניו חנף יבוא. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את אלה שמחניפים. קט מספרי לשון הרע דכתיב כלא אל חפץ רשע אתה לא יגורך רע. צדיק אתה ולא יהיה במקורך רע. כל אלה שמדברים לשון הרע, הקדוש ברוך הוא מוציא אותם ממנו. ואמר רב חסדא אמר רבי ירמיה בר אבא, מה ידכתיב? מה פירוש הפסוק? לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרא באהליך. כתוב לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרא באהליך. לא תאונה אליך רעה, שלא ישלוט בהן יצר הרע. יצר הרע ינסה לעשות, לא יצליח. לא יצליח. ונגע ויקרא באהליך, שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעה שתבוא מן הדרך. מה הפירוש ולא ונגע ויקרא באהליך? שבן אדם לא ימצא את אשתו באהליך, זה הכוונה אישה בבית. אוהל זה אישה. כן? ביתו, וביתו זה אשתו. בן אדם מגיע הביתה ו... כן? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. וואה, אני בדיקו לי על מה זה. בן אדם מגיע הביתה מהדרך, הרבה זמן לא היה בבית, מגיע הביתה, הוא רוצה למצוא את אשתו טהורה.
אם הוא מוצא אותה טמאה, אם היא טהורה, מה טוב. אם היא טמאה, אז הוא אומר, יאללה, מה לעשות? טמאה, מה אני אעשה? אבל אם הוא מוצא אותה שהיא ספק, ספק טמאה, ספק טהורה, אומרת לו, אני בספק, לא יודעת, כן טהורה, לא טהורה, זה מתחיל יצר הרע, לזה אם אתה לא יודעת בדיוק, אם זה כשר, לא כשר, אז הוא מתחיל היצר הרע לתקוף אותו, ואז זה, הוא נכנס למלחמות, ובן אדם לא אוהב את המלחמות האלה. זאת אומרת, יכול להיות שהיא טהורה, סתם אני מונע את עצמי, מתחיל להיות לו כל מיני חשבונות. אז החשבונות האלה כתוב, ונגע לא יקרא בעוליך. אם אתה תבוא הביתה, לא תמצא אותה ספק, בספק, רק או טהורה, או טמאה. אם טמאה, הוא מוציא את זה מדעתו מיד. אם טהורה, אז טהורה. דבר אחר, לא תאונה לך רעה, שלא יבעיתוך חלומות רעים וערעורים רעים. בן אדם לפעמים ישן, יש לו חלומות רעים, והוא, יש כאלה שחולמים חלומות רעים, גם כשהוא נוסע באוטובוס, הוא יושב, מתחיל לחשב על כל מיני ערעורים רעים, ופתאום יהיה פיגוע, פתאום יתפוצץ עליו מישהו, כל הזמן חושב, אז מה יהיה? כל הזמן עם ערעורים רעים. מה קרה? שלא יהיו לו את הערעורים האלה. כל הזמן חושב דברים רעים, ערעורים רעים. כן, שלא יהיה תאונה. חושב, לא תאונה לך רעה, אשם תאונה. הוא יושב, אני ראיתי אחד באוטובוס, יושב ככה, פתאום עושים, מהמחשבות שהיו לו, אז הוא רצה להוציא אותם, צעק באמצע האוטובוס. שלא יהיה לך בן או תלמיד שמקדיח תבשילו ברבים. מה זה? ונגע לא יקרא בעוליך, שלא יהיה לך תלמיד שמקדיח תבשילו ברבים. זה תלמיד שמשמור. אחד התלמידים שלך יוצא לתרבות רעה ועושה כל מיני דברים רעים בעולם, ואומרים, הנה, אתה רואה, זה למד אצל הרב ההוא. אללה כתרם אני אהיה ממנו. נקדיח תבשילו. התבשיל שלו נשרף. עכשיו, תבשילו זה שאלה, זאת אומרת, על הישיבה, הוא קלקל את השם שלה, או שהוא קלקל את השם שלו? קלקל את השם של הרב שלו, תבשילו. הרב שבישל אותו. אבל לפעמים הוא לא אשם. כן. כי הרב לא הכניס מספיק כנראה. אם הרב היה מכניס באמת יראת שמיים אמיתית, אז לא היה קורה דבר כזה. עד כאן ברכו אביו. מכאן ואילך ברכתו אמו. יש אחד שברך אותו אביו, עכשיו האמא שלו. כי מה לך וצא ולך. כן? דוד, אבא של שלמה, ברך אותו, עד כאן ברך אותו אבא שלו, דוד. מכאן מתחילה לברך אותו בת שבע. בגלל זה בקריאת שמע על המיטה אומרים את כל הפסוקים האלה. שלא יבואו כל הדברים הרעים האלה, כן? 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 עכשיו, אישה מברכת ברכות אחרות. עד כאן מברכה הזה, אבל אישה מברכת ברכות אחרות. כן? מה היא מפחדת? שלא יהיה לו קר. זה הברכות של אימא. מכאן ואילך ברכה של אימא שלו. מה? כי מלאכה וצווה לך, לשמור לך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך, ונדיגו בהם ורגליך, על שחר ופתן תדרוך, תרמוס כפי ותנין. מאמין, זה ברכות של אימא. פחדת שהבן שלה לא ייפול, לא זה, לכן. זה הברכות של בת שבע לשלמה. כן? אומרת הגמרא, עד כאן ברכתו אמו, מכאן ואילך ברכתו שמיים. שמיים מברכים אותו. הופכים דף, כי בי חשק ואף עלה תהו.
אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ויעניהו, עמו אנוכי בצרה, חלצו ואכבדהו, אורך ימים, אסביהו, יאו ישעתי, השתבש מול אז. מה? כשברכים מישהו, אז אתה נותן לו ככה... בדיוק. אתה נותן לו בשפע. כן? בכל הלב. זה כבר ברכה של שמיים. הקדוש ברוך הוא יכול לפלט אותך. הקדוש ברוך הוא יכול, למה? כי ידע שמי. הקדוש ברוך הוא מדבר על עצמו. מה ידכתיב? אמר רבי שמעון בן לקיש. מה ידכתיב? וימנע מרשעים אורם, וזרוע רמה תשבור ותשבר. מפני מה עין של רשעים תלויה? כתוב, וימנע מרשעים אורם. בפסוק, ואיוב. רשעים, העין היא תלויה. רואים שם עין שהיא תלויה. תלוי. היא לא נמצאת בתוך המילה באופן רגיל, היא תלויה. זה העין שנמצאת שם. אני אראה לכם את זה אם תביא לי שם תנ"ך, יש פה תנ"ך? תנ"ך רגיל. יש שם איוב. כן, זה תנ"ך. לא? זה התנ"ך. הוא אומר באיוב ל"ח. איוב, חז"ל אומרים, יש אומרים שלא היה ולא נברא. ויש משל היה. כן. ויש אומרים שהוא היה. אחד אמר, תראה מה זה, אחרי כל הצרות שהיו לו, אמרו, גם אתה לא היית גם. אז איוב ל"ח. כתוב, וימנע מרשעים אורם, וזרוע רמה תשבר. כתוב כאן עין, מי שיסתכל פה פעם בפסוק הזה, יראה שהעין היא למעלה. היא תלויה. אז ריש לקיש רוצה להסביר למה העין של הרשעים תלויה. כיוון שנעשה אדם רש מלמטה ונעשה רש מלמעלה. מה זה רש? אני? כיוון שנעשה אדם רש מלמעלה, מלמטה, כן? נעשה רש מלמעלה. אם אתה רואה בן אדם יש לו הרבה שונאים, הרבה אנשים שונאים אותו, רוח הבריות לא נוחה ממנו, תדע לך שזה גם בשמיים למעלה, ואין רוח המקום נוחה ממנו. כן? לכן כתוב העין תלויה. למה היא תלויה? כאילו כתוב, וימנע מרשים, רשים. העין היא תלויה, תוציא אותה. הנה כתוב רשים. מה זה רשים? שני רשויות. רשות של מעלה, רשות של מטה. משני המקומות האלה לא נוחים. אם מלמעלה, מלמטה לא נוח, גם מלמעלה הקדוש ברוך הוא לא נוח בך. אומרת הגמרא, ולא נכתבה כלל, למה הוא כתב את העין? אם אתה אומר שזה מדבר על השתי הרשויות, בשביל מה לתלות את העין? אל תתלה אותה, תוציא אותה לגמרי. אומרת הגמרא, לא נכתבה כלל, רבי יוחנן ורבי אלעזר, אחד אמר מפני כבודו של דוד, ואחד אמר מפני כבודו של נחמיה בן חכיליה. למה? למה הכניסו את העין? תגיד, וימנע מרשים אורם.
הראשיים זה אלה ששונאים אותם למטה, שונאים אותם למעלה. אז למה כתבת עין מרשעים? אם בן אדם יש לו הרבה אויבים למטה, הרבה שונאים, הוא לא נוח למקום, לא נוח לבריות, דע לך, גם בשמיים לא נוח. מי שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. זה לא כפרת עוונות? מה? ששנו למטה, זה לא כפרת עוונות? כן, אבל... כפרת עוונות תבוא דרך כל מיני מחלות ודברים אחרים. אבל אם זה בגלל שאנשים שונאים אותו, זה בגלל המעשים שלו, שהם לא טובים. אז אומרת הגמרא, בוא נרשום בכלל בלי עין. אומר, מפני כבודו של דוד המלך, כתב רשעים, שתדע, זה רק אם הבן אדם הזה רשע, ושונאים אותו. דוד המלך, הוא היה צדיק, ושנאו אותו. אז מה תגיד? כבר שהרבה שונאים את דוד המלך, אז גם בשמיים שונאים אותו. בוא תגיד ככה. אותו דבר לגבי נחמיה בן חכיליה, שהיו לו הרבה שונאים, הרבה רצו להרוג אותו, כי הוא בנה את בית המקדש, אז הרבה רצו להרוג אותו. היו גם בעם ישראל כמה שקינאו בו, כן? אז אם כן, לכן כתב רשעים. מה זה רשעים? שדווקא שהרשעים ולא צדיקים. צדיקים, גם אם שונאים אותם פה, אוהבים אותם למעלה. למה? כי למה שונאים את הצדיק? בגלל שהוא צדיק. עושה לכבוד השם, שונאים אותו. אבל הרשע... גם פה וגם למעלה. גם פה וגם למעלה. תנו רבנן. מנשה היה שונה. 55 פנים בתורת כהנים כנגד שני מלכותו. אחיו 85. ירבעם 130. אתה שומע? במה מדובר? מה? ניגוד אינטרסים. יש פה ניגוד אינטרסים. לא יאומן. אתה שומע? מנשה, שהיה רשע גדול, היה נותן הסברים בתורת כהנים. תורת כהנים זה ספר ויקרא, היה מסביר את ספר ויקרא ב-55 פירושים. זה כל ההלכות של כהנים בבית המקדש? ההלכות, הפירושים, מה לא היה עושה? ברובו של העולם, מה שנקרא. מה זאת אומרת? אחיו, לא 55 פירושים היה עושה. אחיו שהיה רשע, 85 פירושים. ירבעם שחטא והחטיא את ישראל, 130 פירושים, ושלושה פירושים. על מה? על ספר ויקרא. איזה חוכמה היה לו. כל חכמי ישראל היו לפניהם כקליפת השום. כלום. בדיוק. בדיוק. בן אדם יכול להיות... נכון. המידות הוא לא מתורה. כמה בן אדם צריך את המידות שלו? האינטרסים שלו האישיים מעבירים אותו על דעתו. כן. תניא, היה רבי מאיר אומר, אבשלום אין לו חלק לעולם הבא. אבשלום, בנו של דוד, אין לו חלק לעולם הבא, שנאמר, ויקו את אבשלום וימיתוהו. ויקום בעולם הזה, וימיתוהו לעולם הבא. מהפסוק מוכיחים שאבשלום אין לו חלק לעולם הבא.
רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי מאיר, אחז ואחזיה, אחז ואחזיה, הם היו המלכים של יהודה, כן? היו רשעים גדולים. בכל מלכי ישראל שכתוב בהם והיה עשרה בעיני השם, לא חיים ולא נידונים. כל אלה לא יחיו לעתיד לבוא, וגם לא ידונו אותם. גם לא ידונו אותם. לא חיים ולא נידונים. אתה, מספיק שהוא לא קם בתחיית המתים, זה כבר עונש גדול. אבל גם למעלה לא נידונים בכלל? לעתיד לבוא, לא עושים להם דין. וגם דם נקי שפך מנשה, הרבה מאוד. עד השם מילא את ירושלים פה לפה, לבד מחטאתו אשר החטיא את יהודה לעשות רע בעיני השם. תרגימו שהרג ישעיה במערב האמרי שעשה צלם. מסוי אל בני אדם כל יום ויום, הורג את כולם, מורג את כולם. אתה שומע? מה זה בגם דם נקי שפך מנשה? כל יום היה הורג 1,000 איש. מנשה. כל יום הורג 1,000 איש. למה? כי הוא רצה להעמיד צלם בבית המקדש. היה לוקח את הצלם הזה, 1,000 איש היו לוקחים אותו, מסע כבד מאוד, שמים אותו בבית המקדש, ומוציאים אותו. כל יום מכניסים, מוציאים. 1,000 איש עושים את זה. איך היה הורג אותם? מה, עם החרב היה הורג אותם? מהכובד של הזה, אחרי שגמרו להרים אותו, שמו אותו, יוצאים, מתים. ברוך השם. ברוך השם. אתה שומע שימי? איזה הפצצות הוא מכניס. זה תותחים מיוחדים, אפילו החמאס לא קיבל דברים כאלה. שמע, אני מצדיק אותו. בגלל שהוא צודק. אלא מה? כל דור ודור יש לו את ה... את העבודה זרה שלו, את השפיכות הדמים שלו. אלא מה? זה לא תמיד באותה צורה כמו שזה היה אז, כמו היום. מה זאת אומרת להעביר את בנו למולך? אז היה לוקח את הבן שלו ושורף אותו לכבוד העבודה זרה. שרף אותו, הבן מת. הבן מת, לאן הוא עולה בשמיים? לעולם הבא. למה? מה אני אעשה? זה אבא שלי, הוא כזה. מבין? המולך היום יש לו צורה אחרת. בן אדם שלוקח את הילדים שלו, מחנך אותם בחינוך שהם הולכים לכפור בקדוש ברוך הוא. הם הולכים לכפור. זה לא מעביר למולך. זה שורף אותו גם בעולם הזה. וגם בעולם הבא. יש לזה צורה אחרת. הוא מדביק אותו לטלוויזיה, שישב שם וזה הבייביסיטר שלו. הוא נותן לו שיהיה שם בייביסיטר, עזוב אותי, אני יש לי עניינים,
תראה בינתיים תוכניות, פרפר בערבה, או הערבה נכנסה לפרפר, או שיראה כל מיני דברים, האח הגדול או האח הקטן. אתה מבין, מדביק אותו שם, תסתכל, תעזוב אותי. לא מסכים. מה זה נקרא? אני לא מסכים, לא. למה? תגיד לך, להעביר למולך זה עניין של תהליך. זה שלמשל אחד אומר לי, הילדים שלי אין כמוהם בעולם, שומעים בקולי הכל. בוודאי שומעים בקולך, כי יש להם סיבות. היום יש להם את הסיבות. כשהוא יהיה בגיל 20 והתאוות שלו יהיו פי 3 ממה שיש לו היום, והוא גם לא ברשותך, הוא יחזיק עדיין מעמד במה שאתה נתת לו, בשברי דברים שזרקת לו? אבל יש סיכוי שיחזור בתשובה, כי הוא לא מת. אה? יש סיכוי שיחזור בתשובה, עדיין הוא לא מת. נכון. יש סיכוי שיחזור בתשובה, ויש סיכוי שלא. נכון. יש סיכוי שכן, ויש סיכוי שלא. ההוא שמת, הוא כבר הגיע לגן עדן. אבל ההוא שהולך לשרוף את הנשמה שלו, שאתה לא יודע, יש סיכוי, אולי כן, אולי לא, אולי הוא יתפוס כיוון ויגיד, עזוב, אני כבר קלטתי את הנקודה, זה לא בשבילי כל הדברים האלה. אתה תהיה בריא עם מה שאתה עושה, זה היה מתאים לי עד זמן מסוים, כי חיבדתי אותך, אבל היום זה נגמר. מה, אני כל הזמן אהיה בסינר שלך? נחמד, מקובלת עליך הדרך הזאת. לי לא מקובל, כשהייתי קטן, אז היה לי נחמד כזה לעשות. היום זה לא מקובל עליי. מה אתה תוכל לענות לו אז? מה אתה תגיד? מה יהיה אז התשובה למשל לשאלה הזאת? תראה, אני חשבתי שאני אתן לך את זה, נתתי לך את הדברים האלה, חשבתי שזה ימשיך איתך וזה, לא, חשבת, אז מה? אנחנו דור מתקדם, הדברים האלה לדעתי הם פרימיטיביים, ולכן אבא, תתעורר אולי גם אתה באחד הזמנים. אז מה אבא, אלטרנטיבה להרוג את הילדים? לא, אז אלטרנטיבה, להשתדל כמה שיותר, שלא יהיה מצב שהוא ילך למולך לגמרי, אלא להכניס אותו, להשתדל ללמד אותו את הדברים הבסיסיים של היהדות, להכניס אותו למקום הנכון. זה הכוונה. אני לא אומר שכל אחד יכול את זה. יש מצב שבן אדם לא יכול בגלל סיבות של אשתו, סיבות של הבית, סיבות של זה. אבל בן אדם שיכול, הוא צריך לעשות את זה כמה שיותר מהר. למה? כי המצב של היום זה לא כל כך מצב טוב, מה שהולך היום. הפיתויים הם חזקים, וקשה לבן אדם לעמוד. קשה לבן אדם לעמוד. אם אתה לא נותן לו כלים רציניים וחזקים, הוא לא יעמוד בפיתוי. הפיתוי של המולך הוא חזק מאוד. אז פעם רצחו את האנשים, אבל היום זה רצח בצורה אחרת. זה לא חייב להיות אותו דבר. אבל כל דור יש לו את התהליכים שלו. כן. אם אין יראת השם במקום הזה, תהרגוני. אתה מבין? אז כל אחד והדרך שלו. על כל פנים, מנשה היה שפך דם נקי בישראל. אז יש שאומרים שהוא הרג 1,000 איש כל יום, ויש שאומרים לא, בגלל שהוא הרג את ישעיהו הנביא. כתיב פסל וכתיב פסילים. יש אומרים שזה אחד ויש אומרים שזה הרבה. אז הגמרא אומרת, מה זה פסל ופסילים? מה תחליט, הוא הכניס פסל אחד, הוא הכניס כמה פסלים להיכל. אומר רבי יוחנן, בתחילה עשה לו פרצוף אחד, ולבסוף עשה לו 4 פרצופים, כדי שתראה שכינה ותכעוס. הצלם שהיה בהיכל של מנשה, הוא עשה לו 4 פרצופים. למה? כי מאיפה שהקדוש ברוך הוא ירצה להיכנס לבית המקדש, הוא יראה את הפרצוף של הצלם.
אחז העמידו בעלייה, שנאמר ואת המזבחות אשר על הגג עליית אחז, מנשה העמידו בהיכל, שנאמר וישם את הפסל האשרה שנעשה בבית השם, אשר אמר השם אל דוד ואל שלמה. בבית הזה ובירושלים אשר בחרתי מכל שבטי ישראל, אשים את שמי לעולם. עמו נכנסו לבית קודש הקודשים שנאמר, כי קצר המצע מהשתרע, והמסכה צרת מתכנס. מהי קצר המצע מלהשתרע? אמר רבי שמואל בן נחמני, אמר רבי יוחנן, קצר המצע הזה, ולהשתחרר עליו שני רעים כאחד. מהי והמסכה צרה? אמר רבי שמואל בן נחמני, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יונתן, כי הבא מתי להקרא אבא קבחי, מי שכתב בו כונס כנס מהים, תעשה לו מסכה צרה. מה אומר? אתם יודעים איך הוא הרג את ישעיה? מנשה. שברח עם פנם, נכנס בעץ, והוא חתך את העץ שהגיע ללשן שלו, הרג אותו. זה הייתה בדיוק הבעיה. בשביל זה לא רצו לקבל את התשובה שלו. באמת לא רצו לקבל את התשובה שלו. ויחיתר לו השם. ויחיתר ויעיתר. מה זה ויחיתר? שחתר הקדוש ברוך הוא חתירה מתחת כיסא כבודו כדי להגיד לכל העולם שאפילו אם תעשה את המעשים החמורים ביותר בעולם, אתה מקובל בתשובה אצל הקדוש ברוך הוא. זה העניין. אתה יודע מה זה לחזור בתשובה? זה מראה את מעלת התשובה, כמה מעלת התשובה גדולה שמוחקת הכל בכל מכל. כשהכניס צלם להיכל הוא עשה לו ארבע פרצופים. מה קרה? מה עשה אחז? שם אותו בעלייה. זה הכניס אותו להיכל, הגיע המון, המון. היה מלך ירושלים. לקח את הצלם והכניס אותו לקודש הקודשים. עד כדי כך. עד כדי כך שכתוב שהקדוש ברוך הוא כאילו צר לו המקום. אם יכול, מה אתה מכניס פה מישהו? זה המקום שלי פה. אחז ביטל את העבודה זרה, העבודה, וחתם את התורה. שנאמר צור תעודה חתום, תורה בלימודי. חתם את התורה. זה היה אחז. ביטל את העבודה בבית המקדש, שלא יעשו יותר עבודה, וחתם את התורה, סגר אותה, אין ללמוד תורה. מי שלומד תורה, אוי ואבוי. מנשה קדר את ההזכרות והרס את המזבח. מנשה, כל מקום שכתוב שם השם, היה חותך אותו משם. חותך אותו, וידבר השם למשה. מוציא את ה... היה חותך מהספר תורה את שם השם. ארז את המזבח. אמון שרף את התורה. אמון הלך ושרף את התורה לגמרי. ועלה שמימית על גבי המזבח. שם קורי עכביש על המזבח. התחרע לו לגמרי. אחז התיר את הערווה. אחז. התיר את הערווה, מלכי ישראל. התיר את הערווה. התיר את הערווה, זאת אומרת, אמר לכולם, הכל מותר, חופשי. למה בורא עולם עזר להם להיות מלכים? כי הם מזרעו של דוד המלך. אז מה? מזרעו של דוד המלך, כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן להם. רק מה? הכוחות שלהם היו עצומים. רק הם לא כיוונו אותם למקום הנכון. מנשה בעל אחותו. מנשה בעל אחותו. עמון בעל אמו, שנאמר כי עמון הרבה אשמה, לא בשביל תענוג, להרגיז את הקדוש ברוך הוא. רבי יוחנן ורבי אלעזר, אחד אמר ששרף את התורה ואחד אמר שבעל אמו. אמרה לו אמו, כלום, יש לך הנאה ממקום שיצאת ממנה? מה אתה, זה מקום שאתה יצאת משם, יש לך הנאה בזה?
אמר לה, כלום אני עושה, אלא להכעיס את בוראי. אני רוצה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. להכעיס אותו. למה? להם כוחות נפש. עליהם כוחות נפש עצומים האלה. זאת אומרת, אם הם רוצים להכניס את הבורא, זאת אומרת, הם מכירים בבורא. בדיוק. בדיוק. מכיר את בוראו. כי אתה יהויקים, כשהגיע יהויקים, אמר כמה לא יד אלה הרגו זה כלום. כשהיהויקים הגיע, אמר, כל המלכים לפניי לא יודעים להרגיז. הם לא יודעים להרגיז את הקדוש ברוך הוא. אנו צריכים לאורו, אנחנו צריכים את השמש. מה צריכים אותה? יש לנו זהב פרוויים שאנו משתמשים בו. איתול אורו. איתול אורו. מה צריך את השמש? אמר להם, תעזו אותה, לא, לא צריך אותה. כן? הכל מותר. אומר אנשים, מלכים הראשונים שלפנינו לא היו יודעים להכעיס המקום. הוא חירה ואמר, אנו צריכים אלא לאורו שמעין לנו את השמש. ייקח את השמש. היה להם זהב שמאיר כמו שמש. זהב פרוויים זה נקרא. זה זהב שהוא פרי ורבה. זה זהב שהיה לו אור מיוחד. כן? אז כתוב, אמרו לו הבני דורו, מה אתה אומר יש לנו זהב? והיה לו כסף וזהב שלו. הכסף וזהב זה של הקדוש ברוך הוא. שנאמר לי הכסף ולי הזהב נאום השם. אמר להם כבר נתנו לנו. היה פעם הכסף והזהב של הקדוש ברוך הוא. היום הוא נתן לנו את זה, שנאמר, השמיים שמים להשם, והארץ נתן לבני אדם. מה אתה רוצה? כבר נתנו את הזהב, זה שלנו כבר. אמר לרבה בר מרי, מפני מה לא מנו את יהויקים? למה כתוב רק ארבעה מלכים אין להם חלק לעולם הבא? ולא כתבו גם את יהויקים. בהתחלה בפרק חלק, איך שהתחלנו את המשנה הראשונה, אם זוכרים, קראנו ככה. שנה ראשונה. שלושה מלכים אין להם חלק לעולם הבא. ירובעם, אחאב ומנשה. היית אומר גם יהויקים, שאין לו חלק לעולם הבא. אומר למה משום דכתיב ב, ויתר דברי יהויקים. ותועבותיו שנמצא ואשר עשה והנמצא עליו, מי והנמצא עליו? אבי יוחנן ורבי אלעזר חד אמר, שחקק שם עבודת כוכבים על אמתו, ואחד אמר שחקק שם שמיים על אמתו. שומע מה אמר? חקק את שם השם על עורלתו, על הזה כתב י' כ' ו' את שם השם כתב יהויקים כדי לבזות כביכול את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, במלאכים לא שמעתי, בידיעות שמעתי. מפני מה לא מנוי תמיכה? מפני שפתאום מצויה לעוברי דרכים, שנאמר, כל העובר ושבר הלוויים, ועבר בים צרה ויקה בים גלב. אמר רבי יוחנן, זה פסולו של מיכה. אתה שומע מה אומר? נכון? בוודאי. דברים שאנחנו לא רגילים אליהם, זה לא דברים, אתה יודע, תגיד חילי שבת,
היה גויים, דברים שאתה, לא... איך אפשר... אני הבנתי טוב על האורלה, הוא כתב לי שם השם, איך אפשר... מה, זה בכוונה? מה זה להכעיס את השם? כן, בדיוק. רצה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. רצה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. יש אומרים שהוא חקק שם עבודה זרה שם. אמין? מה? לא, כתוב מפורש. גם היום יש מומרים להכעיס שהם בכפירה שלהם עושים דברים שמתנגדים. כמו למשל סודי ארץ ישראל. שמשתים כל העם מחבלים נגד מדינת ישראל. נגד. מייצגים את אויבי ישראל בתי משפט הבינלאומיים. נכון. לעצור קצינים זה לא פשע? זה הרי קריאה לרצח. נכון. לעצור קצינים יהודיים... כל אחד בדור שלו יש לו את הבעיה שלו. שמע? אלה רשעים להכעיס. להכעיס. מגיע להם ארץ ישראל, חצי ישראל, הם אומרים פירוש, לא שלנו. אתה יודע איזה כפירה הזאת? זה ערב רב, לא אמר? מה? זה ערב רב, זה ערב רב היו קדים יותר, לערב, במילו עבודה זרה, הם משקדים ישראל. מיכה. למה מיכה לא כתוב? למה לא כתבו את מיכה כדי שזה? אין לו חלק לנו, בא לי מיכה. מיכה זה אחד שנתמחמך בבניין. משה רבנו הוציא אותו. ואחר כך שמשה רבנו בא ורצה להוציא את ארונו של יוסף, הוא זרק טס של זהב שכתוב עליו עלי שור, והארון עלה, ארון מברזל. עלה, מיכה ראה את זה, גנב את הטס הזה, החביא אותו אצלו, ועם הטס הזה עשו את העגל. בא מיכה, לקח את זה, זרק את זה. אז הוא אומר שמיכה, עד כדי כך צריך שלא יהיה חלק לעולם הבא. אמרו לו, פתאום מצויה לרבים. הוא היה מכניס אורחים. בן אדם הזה היה מכניס אורחים. תנא רבי נתן אומר, מגרב לשילה, ג' מילין. מהמקום שנקרא גרב, איפה שהיה גר מיכה, לשילה, שזה היה בית המקדש הזמני שהיה, יש ג' מילין. ג' מילין, כל מיל זה 18 דקות. ג' מילין, 18 כפול 3, זה הליכה. זה הליכה של 54 דקות, שעה כמעט, שעה הליכה, והיה עשן המערכה ועשן פסל מיכה, מתערבים זה בזה. העשן שהיה עולה לשמיים, היה מתערבב של פסל מיכה ושל זה, רואים את שני העשנים מתערבבים. זה היה מקטר לעבודה זרה, וזה היה של בית המקדש. לא, לא, יש, הנה, כוס תה בשביל הגרון. לא יעזור לך כלום. כמה שנים מיכה חי? מיכה חי מיציאת מצרים עד משכן שילה. משכן שילה זה היה לפני עלי הכהן. בזמן עלי הכהן. בית המקדש נבנה... בית המקדש נבנה ב-480 שנה. אבל לפני כן היה כל הנושא של מיכה וכל הסיפור שלו היה עוד קודם לכן. אבל זה לא הרבה שנים. הרב, אבל יש לי פה קבר של מיכה שהוא היה צדיק. יש פה קבר של אחד שהוא מיכה שהוא כן היה צדיק. אתה יכול לראות אותו מיכה? זה מיכה הנביא המורשתי. ביקשו מלאכי השרת לדוחפו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו. שפתאום מצויה לעוברי דרכים. רצו לדחוף את העשן שלו, לדחוף אותו, להרוג אותו, מה זה? מה זה הדבר הזה? ועל דבר זה נענשו אנשי פילגש בגבעה. פילגש בגבעה נענשו על הדבר הזה. למה? לא מיחו בידו. אנשי פילגש בגבעה נפלו ביד בנימין, ונהרגו מהם 40,000. למה? לא מיחו בידו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בכבודי לא מחיתם, על כבודו של בשר ודם מחיתם?
פילגש בגבעה, הם באו והתחילו לצעוק שם, מה זה? איך עשו פילגש בגבעה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם מוחים על כבודי? אתם הולכים למחות על כבודו של בשר ודם? מה עם הכבוד שלי? פסל מיכה, לא מחיתם. מתו 40,000 מישראל. 40,000. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן קסמה, גדולה לגימה שהרחיקה שתי משפחות מישראל, שנאמר על דבר שלא קדמו אתכם בלחם ובמים. רבי יוחנן דידי אמר, מרחקת את הקרובים ומקרבת הרחוקים ומעלמת עיניים מן הרשעים ומשרה שכינה על נביאי הבעל ושגגתו עולה זדון. שומע? אומר, עד כדי כך הכנסת אורחים, שבן אדם מכניס אורחים, כן? מי שמכניס אורחים עושה הכנסת אורחים, פתאום מצויר הרבים ממש מכל הלב. אומר, עד כדי כך שזה יחיק שתי משפחות מישראל. עמון ומואב רצו להתגייר, למה לא קיבלו אותם? על אשר לא קדמו אתכם בלחם או במים. אתם לא יודעים להכניס אורחים? אין מקומכם בעם ישראל. העמונים והמואבים לא קיבלו אותם. ורבי יוסי אומר, הלגימה כל כך גדולה, רבי יוחנן אומר, מרחקת את הקרובים, הלגימה מרחיקה את מי שקרוב, מקרבת את הרחוקים, מעלימה עין מהרשעים, משרה שכינה על נביא שקר. האוכל משרה שכינה על נביא שקר. איפה זה קרה? משגגתו עולה זדון. מרחקת את הקרובים מעמון ומואב ומקרבת את הרחוקים מיתרו. דאמר רבי יוחנן, בשכר קראין לו ויוכל לחם, זכו בני בניו וישבו בלשכת הגזית, שנאמר, או ממשפחות סופרים ישבי יעבץ תרעתים שמעתים סוכתים, הם הכנים הבאים מחמת אביו בית רכב. כתיבתם בני כני חותן משה עלו מעיר התמרים. את בני יהודה, מדבר יהודה אשר בנגב ערד, והלך וישב את העם, את העם. שמעת מה אומר פה? אומר, עד כדי כך שהלגימה הזאת, יתרו, אמר להם, תגידו, מה אתם איזה? היה איש מצרי אחד, מה קורה לאיש מצרי הזה? למה לא הבאתם אותו שאוכל לחם? למה לא קראתם לו? אתה שומע שמואל? על זה שאמר לו, תביא אותו ויוכל לחם, יתרו, גוי, עובד עבודה זרה, אמר, תביא אותו ויוכל לחם. תביא אותו ויוכל לחם. זכו בניו של יתרו לשבת בלשכת הגזית. לשכת הגזית זה המקום שיושבים רק חכמי ישראל האמיתיים שמכירים את כל התורה כולה בעל פה. שהוא היפך את עצמו ועשה מהפך, גם אצלו נהיה מהפך. שמה? שיכניס אורחים? אתה יודע מה זה שהילדים שלו ישבו בלשכת הגזית? מקרבת את הרחוקים. נכון. קודם כל, הדבר הזה שיתרו היה יועצו של זה, של פרעו.
אה? כן. יתרו ברח. יתרו ברח, זאת אומרת, יתרו בן אדם אמיתי. ברח. מה? היה יועץ של פרעו. פרעו אמר לשעבד את היהודים או לא? איוב שתק. פרעו, בלעם אמר כן לשעבד. יתרו ברח. מה, משה הכיר אותו עוד מבית פרעו? מה? לא, משה לא היה שם. כן, אבל כשהם התייעצו עוד, משה לא היה. התייעצו ביניהם מה לעשות לעם ישראל. שעבד אותו. הם גם אחרי, כן. ודאי שהמשיכו להיות. כן, אבל... נכון, אבל זה בלעם שנשאר שם. בלעם נשאר שם, אבל יתרו כבר ברח. יתרו ברח מהעצה הראשונה שהייתה לגבי לשעבד עם ישראל, הוא כבר ברח. זאת אומרת רק איוב, מי היה שם? כאילו איוב ובלעם אמרו לשעבד? איוב ובלעם, רק שניהם נשארו אצל פרעו. מה? איוב שתק ולכן קיבל איסורים. אז אני אומר, זה המידה כנגד מידה שבורא העולם עשה חסד עם יתרו. יתרו הפך לחלק מעם ישראל. אז יתרו, קודם כל על זה שהוא ברח ולא נתן את העצה, זכה שהוא יהיה חלק מעם ישראל. זה שהוא יישב גם בלשכת הגזית, זה הוא זכה בגלל שהוא נתן לחם למשה רבנו. כן, בדיוק. הוא היה הראשון. הרב איוב לא היה יהודי? איוב היה גוי. כהן לעבודה זרה. היה כומר. והוא היה... לא היה אז כבר. הוא התחתן עם אסנת. בת של יעקב אבינו. הדרוזים אומרים שזה אבא. כן, הדרוזים אומרים שאיוב הוא חבל על הזמן שם, הוא עושה שם חגיגות אצלם. הוא הנביא הראשון שלהם. על כל פנים, במרוקאית אומרים, יתרוד זית או יתרוד למחיה, זה יתרו שלהם, זה כנראה מקבוק ערק. על כל פנים, תראה מה אומר כאן. איך היא מקרבת? מסרה שכינה הנביאה בעל מחברו של עידו הנביא דכתיב ויהי הם יושבים על השולחן ויהי דבר השם אל הנביא אשר ישיבו ושגגתה כן מה זה היה שם? עידו הנביא נתנבא על מזבח בית האל שיחרם פני שהם ידברו בעם צלמים והנה שהאלוקים בא מיהודה והם אל מזבח זה מפרש בסדר העולם דהיינו עידו הנביא בא נביא השקר ויתעהו לעידו וישיבו לבית אל והעבירו על מצוות הקדוש ברוך הוא שאמר לו לא תשיב לבית אל ויחילו וזכות שיחילו שרתה עליו שכינה וידבר השם לנביא אשר ישיבו להכילו מאצלו הרי עידו הנביא בא לרבעם בנבט רבעם בנבט היה מקטר בשביל עבודה זרה. בא עידו הנביא ואמר לו, אתה מקטל לעבודה זרה, אל תדאג. יבוא אחד מזרע בית דוד, קוראים לו יהושיהו, והוא ישרוף את העצמות שלך על המזבח. אתה אומר את זה מול המלך? ויאמר המלך, תפסו. ותיבש ידו. התייבשה ידו של המלך. התייבש לו היד. איך שהתייבשה לו היד למלך, עמד ככה. הפיעו פיזיותרפים, שום דבר לא עזר. התייבשה למלך היד. אין מה לעשות.
מה עושים? כלום. יבש. כן, היום. מה יאומן? אז הוא אומר שהתייבשה לו היד. טוב. אז הוא אומר לנביא, תעשה טובה, תפלל לשם שיחזור לי היד. הנביא עידו התפלל, חזרה לו היד. טוב. אמר לו, בוא אליי, באת תקבל מתנה. הלך הביתה, קיבל מתנה. בינתיים, באו כמה ילדים לאבא שלהם. שמעת מה קרה? מה? בא איזה נביא, והנביא הזה המלך ככה, אמר שהקדוש ברוך אמר לו, אל תשוב לבית אל, תלך מקום אחר. והוא בא וזה, אמר ככה, הוא עוד שמה, אמר כן, תפס את החמור שלו, תחיל לדהור. הוא בא לנביא עידו ואמר לו, תשמע, כה אמר השם, הקדוש ברוך הוא אמר לך, לא ללכת ולא לאכול אצל אף אחד, נכון? אמר לו, אני אומר לך שהקדוש ברוך הוא אמר לי, אני גם נביא, שתלך דווקא בדרך הזאת ותבוא לאכול אצלי. הוא רצה שיבוא לאכול אצלו. הוא הלך אליו. הוא אכל אצלו. הוא האמין לו. הוא היה נביא שקר. באותו זמן שהוא אכל אצלו, בזה שהוא אירח אותו, שרתה רוח הקודש על הנביא השקר. והקדוש ברוך הוא אמר לו, תגיד לנביא הזה שנמצא פה, יען שהוא לא שמע בקולי, וחזר בדרך שאמרתי לו לא לחזור, ואכל אצלך, הוא הולך עכשיו למות. ואמר לו את זה. עכשיו קיבלתי נבואה שבגלל ששמעת בקולי, ובאת אליי, הוא הלך ובא אריה ונתן לו מכה, הרג אותו. יעידו הנביא. למה? אבל שרתה רוח הקודש על נביא שקר. למה בסך הכל הכניס אותו אורח? נתנו לאכול, שרתה עליו רוח הקודש. זה דבר מדהים. עד כדי כך, הנושא של הכנסת אורחים, כמה הוא חזק. ויהי שם ישמעאל השוחה, ויהי דבר השם אל הנביא אשר ישיבו, ושגגתו עולה זדון. אם אתה שגגת בלתת לחם, משוגג, אוי ואבוי. ואמר רבי יהודה, אמר רבי אלמלא, הלווהו יונתן לדוד שתי כיכרות לחם. לא נהרגה נוב עיר הכהנים, ולא נטרד דואג האדומי, ולא נהרג שאול ושלושת בניו. שומע? שאול, הרי אהבה גדולה הייתה בין דוד לבין יונתן. יונתן הוא יורש העצר. יונתן הוא זה שימשיך את ממלכת שאול. ויונתן הזה, יונתן, היה אוהב את דוד. אמר לו, אבא שלי כועס עליך, איך תדע שהוא כועס? נלך לזה שמה, ונשלח את החיצים. לפי החיצים נדע מה שקורה. שלחו את החיצים, דוד קלט לפי החיצים, ש... יש כעס עליו גדול והוא צריך לברוח. יצא אליו יונתן, חיבק אותו, נשק אותו. אמר לו, הולכים. הולכים. מה זה הולכים? נתן לו את כלי המלחמה, שלח אותו. והוא לא הביא לו לחם לאכול. אם הוא היה מביא לו כמה כיכרות לחם, לא היה מת שאול, לא היה נטרד דואג, ולא היה מת נוב עיר הכהנים. הרי בגלל שהוא הלך בלי לחם, בלי אוכל, הוא הלך לאיפה שהיה בית המקדש. והיה שם אחימלך הכהן הגדול. הוא אמר לאחימלך, אני חייב לאכול. אני רוצה לאכול. אמר לו, יש רק את לחם הפנים. ולחם הפנים אסור לתת אותו לאנשים זרים. אמר לו, אבל... אנחנו בפיקוח נפש, לא אכלנו כמה ימים, ככה, פיקוח נפש, נתן להם לאכול את לחם הפנים.
אחי מלך, הכהן הגדול. אכלו לחם הפנים, פיקוח נפש. הוא גם נטל לו את החרב של גוליית, שהייתה תלויה שם. דואג האדומי היה שם, המלשין, מדבר לשון הרע. הלך לשאול, אמר לו, שמעת מה קרה? דוד, זה שאתה רודף אחריו ורוצה להרוג אותו, אחי מלך הכהן, נטל לו לחם, נטל לו את החרב. ככה, תקרא לי אחי מלך. בא אחי מלך, מה קרה? אתה נתת לו את האוכל? אמר לו, כן. אני הבאתי לו אוכל. איך הבאת לו? מה, אתה לא יודע שאני רודף אחריו? אמר לו, לא. אני יודע שהוא שר צבא שלך. אתה רודף אחריו? אתה עושה את עצמך שאתה לא יודע. הרג שאול את אחי מלך הכהן הגדול. אחר כך הוא אמר, הדג מסריח מהראש. אבל כל שאר הדגים הם מסריחים. הרג את כל הכהנים, 85 כהנים שהיו בנוב עיר הכהנים, הרג את כולם. המורדים במלכות, כולם גם כן מסריחים כמו. הרג את כולם. ודואג האדומי שדיבר לשון הרע, הקדוש ברוך הוא הרג אותו בחצי ימיו. ושאול, בגלל שהרג את נוב עיר הכהנים, נהרג במלחמה. כל זה מי עשה? כל זה שיונתן לא נתן כמה כיכרות לחם לדוד. אם היה נותן לו, דוד לא היה מגיע לבית המקדש כדי לבקש לחם הפנים. מה זאת אומרת לא נתן לו? דוד לא ביקש את זה. לא היה שום דבר. נכון. אבל אתה שולח בן אדם לבחוץ. אתה שולח בן אדם, לך תדע איפה הוא ילך. שלח איתו איזה תרמיל. שלח איתו משהו. זה נקרא שגגתו עולה זדון. שגג. בלי כוונה הוא לא נתן לו. אם הוא היה יודע מה שהולך להיות, בטח שאין נותן לו. דוד הלך את דרכו לבד. נתן לו את כל המלחמה ואמר לו, אני רוצה שאתה תהיה מלך. לכן שאול כעס עליו. אתה יורש העצר. מה אתה נותן את הממלכה למישהו אחר? מה קרה? אמר לו, אני אוהב את דוד. זה מה שמגיע לו. הרב, איך זה שהמשורר שכתב את עצרי ישראל על ברוך החלל, יונתן עשה כזה טעות גדולה, כותבים עליו תשבחות כאלה, דוד הוא שקר. נכון. הטעות הזאת הייתה בשוגג. כי הטעות הזאת לא הייתה במזיד. אם זה היה במזיד, אוי ואבוי. אמנם אם הוא היה יודע, יונתן היה יודע, שמה שחסר לדוד עכשיו זה שתי כיכרות לחם, היה מביא לו את כל, את כל המאפייה, היא מביא לו. בטח. כיוון שזה היה בשוגג, לכן לא האשימו את יונתן. דוד היה נשוי לאחותו של יונתן, כן. מפני מה לא מנו את אחז? אמר רבי ירמיה בר אבא, מפני שמוטל בין שני צדיקים, בין יותם לחזקיהו. לא הכניסו את זה, למה? את אחז שהיה רשע גדול מאוד, הוא נמצא בין שני צדיקים. כן? אבא שלו יותם היה צדיק, והבן שלו חזקיהו גם כן היה צדיק. אז לא כתבו אותו פה בין אלה שאין להם חלק מהעולם הבא. אפילו שאין לו, לא שמים אותו. בגלל הבן ובגלל האבא. בשתי המקומות האלו. אומרת הגמרא, ויאמר השם, רבי יוסף אמר, מפני שהיה לו בושת פנים מישעיה. למה לא כתבו אותו? היה לו בושת פנים מישעיה, שנאמר, ויאמר השם אל ישעיה, צאנה לקראת אחז, אתה ושאר יישוב בנך, ושאר יישוב בנך, אל קצה תעלת הברכה העליונה. אל מסילת שדה כובס. מה היא כובס? איכא דאמרי דחפשינו לאפה וחלף, ואיכא דאמרי אוכלה דקצרי סחף ארשה וחלף. הוא הלך לידו, יש אומרים שמני כובס, הכוונה שהוא כבש את פניו בקרקע כשהוא בא להיפגש איתו.
כן? היה מתבייש מי שהיה. ויש אומרים שהוא שם את הכלי של הקופסים על הראש שלו. זה סיר כמו קוסקוס כזה. יש סיר של קוסקוס, ראיתם אותו פעם? יש למטה. יש לו חורים כאלה. אז אלה שמחפשים, היו שמים את הבגדים על כזה כלי, כדי שהמים ירדו מלמטה, ככה זה יהיה... וככה הם היו עושים. אומר שהוא שם את הסיר הזה על הראש שלו, כדי שלא יראה את ישעיה, כי הוא היה מתבייש ממנו. הוא ידע שהוא רשע גדול, התבייש, לכן לא רשמו אותו ברשימה של אין להם חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא, מפני מה לא מנו את עמון? למה לא קנו את עמון שהיה רשע מרושע? מפני כבודו של יהושיהו, ישעיהו, יהושיהו בן עמון. עמון רשע גדול ויהושיהו צדיק. אז כיוון שאבא שלו צדיק, לא רשמו אותו. אומרת הגמרא, מנשה נמי, לא לימני. מפני כבודו של חזקיהו. גם את מנשה אל תמנה, למה? בגלל כבודו של חזקיהו, אבא שלו היה צדיק. אומרת הגמרא, ברא מזכה אבא, ואבא לא מזכה ברא. הבן מזכה את אביו. זה המלכים של יהודה. זה היה עד כדי כך. בצדיקים שלנו. מנשה נמי לא נמני. מפני כבודו של חזקיהו. אתה אומר כבודו של יהושיהו. יהושיהו בן עמון. מפני כבודו של חזקיהו. למה אתה לא מונה? למה אתה אומר שאת יהושיהו אתה לא מונה את עמון? אתה לא מונה בגלל אבא שלו, יהושיהו בן עמון, בגלל הבן שלו, יהושיהו בן עמון. מנשה גם כן, אל תמנה אותו, למה? כי אבא שלו היה חזקיהו. אומרת הגמרא, שלמה המלך היה בית ראשון. אומרת הגמרא, מפני מה לא מנו את זה? מפני רב חייא. אומרת הגמרא, ברא מזכה אבא, יהושיהו מזכה את עמון אביו ולא חזקיהו, מנשה, מפני דכתיב אין מידי מציל, ודרשינה בהגדה אין אברהם מציל את בניו. זאת אומרת, מי שמציל אותו זה רק הוא. כתוב, יהושיהו בן עמון, יהושיהו יכול לזכות את אבא שלו, ברא מזכה אבא, אבל פה חזקיהו היה אבא, ומנשה היה רשע, אז הוא לא יכול. האבא לא מזכה את הבן שלו. ואין מיידי מציל, אין אברהם מציל את ישמעאל, אין יצחק מציל את עשיו. אשתא דעתית לאחי, אחז נמי לא רימני בשם כבודו של חזקיהו. אחז, הוא היה אבא של חזקיהו. למה מנית אותו? מפני מה לא מנו את יהויקים משום דרבי חייא בר אבוה. אבויה, דאמר רבי חייא בר אבויה, כתיב על גולגולתו של יהויקים זאת ועוד אחרת. זאת ועוד אחרת. כתוב על הגולגולת של יהויקים זאת ועוד אחרת. כלומר, חוץ ממה שיהיה לו שם, אלא עוד אחרת. יהיה לו עוד משהו יותר חזק מזה. כן, אבל להציל מגיהנום זה רק בן מציל את אביו. זקנו דרבי פרדה. אשכח גולגולתא דאביה קשה דיה בשער ירושלים. מה? כן, אבל תרח הוא לא הציל אותו לגמרי. כן, למה? כי ברם זה כאבא. דאבא קשה דיה בשער ירושלים.
הסבא של רבי פרדה מצא גולגולת שהייתה בשערי ירושלים. וכתיב בה זאת ועוד אחרת. היה כתוב על הגולגולת זאת ועוד אחרת. קברה ולא יקברה. קבר אותה ולא נקברה. הייתה מבטבצת בחוץ. קברה ולא יקברה. פעמיים ניסה לקבור אותה ולא. אמר גולגולתו של יהויקים מדכתיב, קבורת חמור יקבר. סחוב ואשלך. הוא אמר, זה גולגולת שהיא שייכת ליהויקים, שעליו נאמר, קבורת חמור, ולכן הוא לא נקבר. אני מנסה לקבור אותו, זה לא הולך. אמר מלכה אבו, ולא אכשורי לזלזל בה. קרחה בשיראי ועוטבה בספתה. מה עשה? לקח את הגולגולת, קרח אותה בבגדים, והחביא אותה בבית. אמר, זה גולגולת של אחד מהמלכים. היה רשע, נכון, אבל הוא מהמלכים. עשו לזלזל. חזיתת ביתי וסברה הידיעתת הקמייתה הוא, ולא כמינה שאלה. שגרה תנורה וקלטה. היינו דכתיב, זאת ועוד אחרת. אשתו, אז בוא שזה אשתו הראשונה, אמרה תרם, זה שומר את הגולגולת של אשתו שמתה, איי איי איי, זרקה אותה לאש, שרפה אותה, ואז התקיים בו זאת ועוד אחרת. עשו לו מה שעשו לו, ועוד התקיים בו לקראת הסוף, ששרפו את הגולגולת שלו. אז זהו, יש מקרים יחידים, יחידי סגולה, שכתוב שהוא אמר בני בני שבע פעמים כדי להוציא אותם משם מדורי גיהנום. אבל זה מקרים יחידים בגלל סיבות מסוימות. באופן רגיל, בן לא יכול לזכות. אבא מזכה, בן מזכה את אביו, והבן לא יכול לזכות את אביו. רבי חנינא בן עקשיא, אבא לא יכול לזכות. האבא לא יכול לזכות את הבן שלו, אבל הבן יכול לזכות את אביו. רבי חנינא בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ריבונו של עולם, שנאמר, אדוני חפץ זמן צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.